והיום מכבי נתניה שלום דודו פטימר. ואולי ינון אחד הגדולים, אולי השירים הכי גדולים שנכתבו בכדורגל. אחד המבצעים גם הכי גדולים, אחד הכותבים הכי גדולים. על מה אנחנו מדברים? למעשה מדובר בשיר, אני אנסה להגות אותו נכון, ממן הננה. ממן הננה עם מכבי נתניה. לא, בלי מכבי נתניה. אין מכבי נתניה בשיר. ממן הננה. אני אגיד, אנחנו מדברים על השיר של עונת אליפות, 70-71. זה למעשה שיר הכדורגל הראשון של אחד הקבוצה. שיר הכדורגל הראשון. כן, אבל אחרי השנה הזאת נורא קשה לנו לדבר על הקבוצה, באמת, עברנו טראומות בשנה הזאת, שאני מקווה שלא יחזרו, אבל... אבל אנחנו פעם בשביל לדבר על פנים שמחים של מכבי נתניה, אז בסדר. הלכתם למשחקים את זה? השנה לא, אבל הייתה, לפני שתי עונות היה לנו מנוי, וכאלה... אז אולי אתם הבעיה, הצעת אליי, כן. אבל אם את מדברת על צורות טובות, יש גם עכשיו צורות טובות בנתניה. החתימו לדעתי את המאמן הכי ראוי שיש. סלובודן דראפיק. שהוא, קודם כל הוא חבר שלנו, אבל מעבר לזה שהוא חבר שלנו, מביא איתו משהו לספורט הישראלי שלא קיים. לא כל כך ישראלי, ניחוח אירופאי. הוא יותר שנים פה מאשר שם, אבל משהו בו מאוד אלגנטי, מאוד נעים, ומאוד משדר תרבות אמיתית, וזה המהות של ספורט בסופו של דבר, רק שיצא לזה פחות ניקח. אבל כן, בנתניה בכלל. השיר הזה, פשוט שיר מעולה, בלי קשר לכדורגל. מי יהיה? מה יש לו? מה תהיה להם? זה כבר יכול להיות, אם שיר מתבצע מדהים, אבל בעיקר זה איזה מנטרה כזאת שנכנסת לראש, אנחנו יומיים עובדים על זה, וכולם נדבקו במה. אתם יודעים, אבל היום בימינו, נניח, קבוצה זוכה באליפות, לא היינו רואים מבצע בסדר גודל של שלמה ארצי מגיע לחגיגות האליפות בשער שיר. בדרך כלל זה אנשים שקצת רוצים לתפוס טרם אחרי האליפות. טרום שלמה ארצי היה טרום שלמה ארצי. בוא נגיד את זה שלתפוס טרם בנתניה הייתי מציע לחפש יד יותר אטרקטיבי עם יותר קהל קצת וכאלה. גם היו מנות, אתם יודעים, לא כל כותב היה מסכים להיכנס לקלחת הזו. אתה יכול לספר לנו קצת את הסיפור? כן, טוב. כן, טוב, אז אחרי שהקבוצה זכתה, אז שלום ארצי בא עם רעיון לאהוד מנור. וואלה, בוא נעשה שיר כדורגל למכבי נתניה, כי זו הייתה עד אז אף קבוצה שאינה מגוש דן, לא זכתה באליפות. אז הוא פנה לאהוד מנור, והביאו את השחקנים, מוטל'ה שפיגלר וכל הכוכבים של אותה תקופה, הכניסו אותם לאולפן, הם גם שרים איתו את השיר בזיוף, זה נקרא. עשו שתי טייקים, פעמיים נכנסו לאולפן, ופעמיים הקליטו את השיר הזה. ולמעשה זה אחד השירים הבודדים של הכדורגל, שגם הגיעו למצעדי הפזמונים הרגילים, כי זה הפך ללהיט... אה, הוא ממש הושמע ברדיו? הושמע ברדיו, נונסטופ, הפך ללהיט, את יודעת, מעבר לקבוצת כדורגל, כי זה היה שיר פופ די עכשווי באותם שנים, כאילו. והוא אמר לי עכשיו, קודם, שלמעשה לא הוזכר המילה נתניה בשיר, שזה הזוי. זה גדול. כן. זה כאילו פעם אחר שאתה... אין את המילה נתניה. אין את המילה, יש מה. אחד השחקנים, לפי דעתי, יש לנו שני שחקנים מצוררים שאמרו מכבי נתניה, אפשרו להם לא להגיד את מכבי נתניה בזאת. אולי הוא רצה להבטיח, הוא אמר, יש לי שיר טוב ביד, אם זה לא יצור לי שיר טוב ביד, אם זה לא יצור לי שיר טוב ביד, אם זה לא יצור לי שיר טוב ביד, אז בואו נתחייב. לפני שהם זכו באליפות, אז אמרו, בואו נדביק את זה כבר למשהו. גם לא מוזכרים שמות של שחקנים. לא. למרות שלצביקה פיק יש שיר שהוא מדבר על... כן, אבל... כן, למרות שאני חושב שבהמנונים של הקבוצות זה דווקא לא ככה, בגלל שהמנון זה משהו שנקרא לנפק. כן, קבוצה גדולה, מאוד מאוד יותר מיני, סך על הקו. אתם רואים שאתם עובדים על הקבוצה של השף כל כמה ימים? כן. אולי נשמע. יאללה, בואו נעשה. אבל זה הכי קומזיצי מדירה, מדורה, שיהיה ברור, זה כאילו... מה נננה? ממה נננה. ממה נורא נננה. כמה מה וכמה נה? ארבעה וחמש. נה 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 נה. חמש חמש. מה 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 מה. אוקיי, בואו נעשה, בית המוגות. מה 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 נה נה נה. Yeah.
שחרר אותו, שחרר אותו לרשת. נעוץ נרדוף נשיגה, מקום ראשון בליגה. נעוץ נרדוף נשיגה, מקום ראשון בליגה. אמרנו שלא יהיו טובות שמכבי נהריה לא תחלוף את המתחזית עליהם במקור. ספרו לנו קצת על עצמכם, על הלהקה, מה אתם עושים עכשיו? יש הופעה קרובה? דודי, רגע, קבלי. דודי מעודכן, יש לו... מי הוא אוסף? המיטל. נכון, אוסף כפול של 22 דיסקים. ומסע הופעות בכל רחבי הארץ, תתעדכנו בחוץ. מה ההופעה הבאה? האמת, קודם כל, אתמול, אם אנחנו בערוץ הספורט, חייבים להגיד זה, אתמול היינו אצל האלופה, הופענו בבאר שבע, וברכנו את הקהל על הספורט. שרתם להם שיר אליפות של מכבי נתניה? לא, אבל זה מצחיק, בגלל ש... הם שרו לנו שיר אליפות. יש שיר שלנו מתוך האלבום הרביעי, שקוראים לו "איך אני רוצה", שזה שיר אוהדים של הפועל באר שבע. שהם עשו על אחד הקאמר. רוצים לתת לנו פזמון? פזמון. או מה שאולי? עשו רק בית. רק בית, בסדר? את הבית ואת ה... זה השיר שמתחיל ככה. את הפתיחה הזאת. אז איפה נכנסת הפועל באר שבע? הם שרים את המילים המקוריות, זה קטע גדול. רק בסוף הם הכניסו את ה... אנטוני... אז זה הופעה קרובה? יש יום חמישי הקרוב. בגרי ביהוד. זה אחלה מקום, אם לא הייתן, באמת, תזמור. מקום מדהים. די חדש. שיים לחודש. זאפה הרצליה. אז יאללה, תכבדו אותנו באיזה שש הבאת המומות. יאללה, בכיף. קדימה. זה למענכם. Oh,
מוצלחת יותר. אבל שברמן לא פה. ולחזור לליגת הנכון, איפה טל ברגעים האלה? הוא יושב בבית, צופה. הוא אומר, סוף סוף עוד אוהדים של נתניה, מצאנו אותם, מצאנו שם. יש כמה כאלה. האמת, מצאנו גם פה מישהי שאוהד את נתניה, זה ריקה. וגם מיכה שטיבר שעוד מעט ידיש את מבטא. אוקיי, בכלל אנחנו בסביבה טובה. כן, פה אתם לא במיעוט, הכל בסדר. מעולה. איתי שיף, אמיר אותי על סבט המובות, תודה רבה שוב. תודה לכם. תקבו בפייסבוק אחרי ההופעות, וגם הדיסק החדש עם מיטה ולעיתים. דודי פטימיר, תודה רבה על העבודה שאתה עושה ובא אלינו כל שבוע באמת עם האימונים הגדולים של הכדורגל. לגמרי. אנחנו מעריכים מאוד. אנחנו עכשיו רוצים לחזור לענייני מאיר טפירו, בכל זאת עוד מעט נרחיב, נסכם, נדבר קצת על מסיבת העיתונאים, אבל...